את הממשלה ואת ראש הממשלה, את השרי שהבטיח וקיים להקים את מרכז מורשת להנצחת יצחק שמיר ולתיעוד גם המאבק בעלייה וגם ההתיישבות ביהודה ושומרון. מה המאבק בעלייה? למען העלייה. למען העלייה. אנחנו חושבים שזה מהלך נכון בהיסטוריה של מדינת ישראל, ובעזרת השם המרכז הזה יקום, ועוד מלא ילדים ובני נוער מכל הארץ יבואו ללמוד ולראות את מורשת יצחק שמיר. תודה רבה. זו החלטה, תודה רבה. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. אני רוצה להודות לראש הממשלה שבלי סיוע אישי שלו זה לא היה עובר. תודה רבה. תודה רבה.